Consejo de Cotor. Don't fuck it, te quiero. Simon, te llamamos, Simon. Deu, deu. Un mes, te quiero. Deu, se voy a pinto. Don't fuck it, don't fuck it. אני לא יכול לצלם, אמא שלי, אני מתרגז אישי, אני רוצה לראות את הקהל. לא רוצה, עצפו, עצפו, זה מעל. יאללה, תראה איזה שם. סתום. פגע, הוא לא פגע בו כמעט. הוא לא פגע בו. רק דיברתי, זה פשע. ברור שפגע בו, איזה שלוש פעמים. הוא פגע בו. Wow!